אני פה במשחק עם חברים שלי. זה משחק רגיל, לא בתחרות והדבר הזה, אז אני צריך לנצח את זה. יואו, זה לא הרע לי, אני שונא את המשחק הזה. המשחק הזה כל הזמן מעצבן אותי, אני פשוט שונא את זה. טוב, לא נורא, קדימה. אני ארוג אותו. תיזהרו. יופי. וואי, אני 8 HP. זה כזה מצחיק. לא, אני מתת מטרללה. תמות. וואי. טוב חבר. בבקשה. חבר שלי טוב. יופי. אנחנו מנצחים. איזה יופי. לנצח ילדים. כן, זה שמוזר, נכון? טוב, אני חייב לנצח את זה, כי לא בא לי להפסיד גביעים, והחבר שלי רצה שאנחנו נפסיד לו גביעים, אז אנחנו לא נפסיד לו גביעים. זה בדיוק מה שיקרה. יואו! הם לא הכניסו לנו סיווי. אוקיי חברים, אני הולך להרוג פה את כולם. לדעתי אני שחקן די טוב בברול סטארס, והזמסתי לו הייפר צ'ארג'. אומייגאד, זה היה כזה קרוב, רק עם העלי ירייה. ייי, ניצחנו. איזה יופי של טופי. איך אני אוהב את הניצחונות טובים. פרפקטו. חבר'ה, מה אתם אומרים? איזה דמות לשים. אוקיי. אני די טוב על קולט. בלי להשוויץ, כן? בלי להשוויץ אני טוב על קולט. אבל במשתמש השני שלי, שבו אני דירוג 25 עליו, שם אני באמת מטורף עליו. אני כזה שונא אתגרים. הוא פשוט קפץ מעליי, לא הספקתי להרוג אותו. יואו, איזה חבר גרוע יש לי. וואי, החבר שלי נראה לי מוכר אותי בכוונה. הוא אמר לי לחבר שלי אין ערוץ ביוטיוב. הערוץ הזה זה גם שלה וגם שלי. למרות שהוא לא משתתף בסרטונים. אבל לא נהניתי עד כה, אתם יודעים מה? לא נהניתי. החבר שלי מכר אותי. אין לי כוח. וואו. טוב, נראה לי